רבי יוסף מזרחי שזיכה אותנו והגיע אלינו, אנחנו מברכים אותו שהקדוש ברוך הוא ייתן לו הרבה הצלחה, נזכה לקרב הרבה יהודים לאבינו שבשמיים, נזכה לראות ביחד איתו את ביאת משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן. אמן. תודה כבוד הרב. יצא בהשגחה שבמילא אני צריך לדבר באיזה בית פה בהרצליה פיתוח. והרב חיסקי אמר לי, אתה חייב לבוא לישיבה, כבוד הרב מחזק אצלנו, בכולל שלנו, את האברכים. כבר לא השאיר לי פתחון פה, מה אני אענה כזה. אבל עכשיו שבאתי, אני אומר, איזה זכות נפלה בחלקי. השם גלגל. אנחנו מתקרבים לאלול, כידוע לכם, נכנסים בעוד כמה ימים לחודש הרחמים והסליחות, מסתם כבר קיבלתם על זה הכנה. כל שנה מגיעים לתקופה הזאת, הכנה ליום הדין, עלייה ברוחניות, מגיעים, בא אחר כך סוכות, יש פריקת עול, עוד פעם שנה, עוד פעם מגיעים לאלול, עולים, סליחות, תעניות דיבור, עוד לימוד, עוד התמדה, הכל ברוך השם, כמו שצריך להיות. ברור שבחודש אלול מה שאפשר להשיג ביום, לפעמים אפשר להשיג בהרבה ימים בשאר השנה, זה ברור. אבל יש דבר שבכל זאת שמתי לב במשך השנים, שלא כולם מקפידים על זה כל כך. ולא מקפידים על זה או מבורות, או שהם יודעים על זה, אבל הם פשוט לא מבינים כמה זה חמור. אני אתן לכם כמה דוגמאות כדי לפתוח קצת את הראש בנושא הזה. כידוע לכם, אדם שעבר את העבירות הכי קשות במשך השנה. הכי קשות, אפילו איסורי קראת, מה שאתה רק רוצה, איסורים בין אדם לקדוש ברוך הוא, הכי חמורים שיש. אכל טרפות, עשה דברים נוראים, חילל שבתות, והנה מגיע חודש אלול, והאדם הזה עושה תשובה מלאה, והוא גם מקבל את האיסורים, כמו שהרמב״ם כותב, בהלכות תשובה על איסורי כרת, אי אפשר למחוק עד שלא מקבלים איסורים. וממילא, מישהו תלמיד ישיבה, עמל התורה זה האיסורים שלו. אין צורך לענות אותו גם כל מיני איסורים אחרים. כי הוא קם מוקדם, הוא בא לתפילות, הוא יושב עד מאוחר בלילה, הוא שובר את הראש בגמרא. אז הקדוש ברוך הוא מחליף לו את זה באיסורים כאלה. אז ממילא, מי שכבר בחור ישיבה, ונכנס לאלול, ועושה תשובה בתפילות, ונותן קצת צדקה לפי יכולתו, מגיע לראש השנה כמעט בוודאות עם תשובה מלאה, זה בין אדם למקום. זה דבר מאוד מעניין, כי אפילו אדם עשה את העבירות הכי חמורות, הוא יכול להגיע ליום הדין נקי, בתוך חודש, אולי אפילו פחות, תשובה אמיתית. שברכו, ראינו זו גמרא אפילו אדם ערער, אמר לה, את מקודשת לי על מנת שאני צדיק גמור, אולי ערער תשובה. אבל מה זה, איזה תשובה הוא עשה? לא הספיק לשמור מצווה אחת אפילו. לא החזיר חובות, לא התנצל בפני, לא עשה שום דבר. כבר כל כך חוששים על איזה ערעור של תשובה. קל וחומר, מי שעשה חודש שלם בישיבה הקדושה והתעלה וכו', אז זה ברור, כן? זה הדבר הזה מבינים. אבל יש כאן דבר מאוד מעניין. למחוק מיליון עבירות בינך לבין הקדוש ברוך הוא, אתה יכול ביום, באלול, יום אמיתי של תשובה, סיכויים, במיוחד בדור הזה שהשם מתחשב, איך אמר הרי לרבי חיים ויטל לפני 500 שנה, מעשה אחד בדור הזה הוא כמו הרבה מעשים בדורות הקודמים של התנאים וכו'. והיום קל וחומר, בן בנו של קל וחומר, אם אז בדור דעה שהיו כל המקובלים וכל הצדיקים, לא צריך לספר לכם מי היה הרי ומי זה רבי חיים ויטל ורבי יוסף קארו וחבריהם, כן? אם הוא החשיב אותם כביכול ביחס לדור של הגמרא, דור ירוד, שאומר לו בדור שלנו, מעשה קטן זה כבר נחשב משהו גדול, אז אם הם היו חיים בדורנו, הם מתעלפים לשנייה, רק היו באים פה ברחובות, הולכים פה דקה אחת פה בהרצליה, היו צורכים לשמיים, קח אותנו מפה, לא רוצים עוד דקה להיות כאן בעולם הזה, מה שהעולם נהיה, לעומת לפני 500 שנה, כן, אפילו אז הגויים היו מתלבשים, היה יותר כבוד, היה עולם אחר, עולם, תראו, לאיזה שפל העולם יידרדר. אז בדור הזה מעשה אחד קטן, הוא נחשב משהו גדול. אז אם אדם גם עושה תשובה, וגם לומד כל היום בישיבה,
וגם תפילות, וגם כל התקופה של אלול, אז בוודאי ובוודאי הוא נכנס במצב טוב. אבל אם יש לו עבירה אחת בין אדם לחברו, עבירה אחת, ראובן פגע בשימון, ראובן, איך אומרים, דיבר לשון הרע על שימון, ראובן הוציא שם רע לשימון, ראובן גזל לו את הטוב, הוא הקפיד עליו, הפריע לו לישון בלילות, כל מיני דברים כאלו שזה קורה הרבה בישיבות, לא שמים תמיד לב לזה וכו', או שברגע האחרון גנב לו את החברותא, דקה לפני שהתחיל הסדר, בתחבולות, כל מיני טריקים כאלו. או שלקח ספרים והוא לא מחזיר, ועכשיו הוא צריך לחפש את זה חצי שעה, איפה זה, כל מיני דברים שלא תמיד שמים אליהם לב. יוצא מציאות שהדרך היחידה להתנקות מעבירה אחת בין אדם לחברו, אתה בידיים של החבר שלך יותר ממה שאתה בידיים של הקדוש ברוך הוא. כי עם הקדוש ברוך הוא אתה יכול להסתדר, אבל עם החבר אתה נתון 100% לחסדיו. ואם נפלת באחד עם לב של אבן ועקשן, הוא אומר לא מוכל לך, הרסת אותי, לא מוכל לך, הלך לך כל החיים, כל השנה לך. אתה נכנס ליום הדין עם תיק, תיק, אין, אתה לא יכול להתנקות, עד שהחבר הזה לא ימחול, זה רק הוא יכול למחול לך. גם תיתן עכשיו מיליארד דולר צדקה של הקדוש ברוך הוא לכל מיני מטרות צדקה, לא ימחל לך על פעם אחת שפגעת בחברך בישיבה, פעם אחת שגזלת בתור, פעם אחת שתאכל נקות וארוחה ולא ניקית, אני יודע מה, כל הדברים האלה, או שהשתמשת בטלפון והוא חיכה הרבה זמן והצבנת אותו, או לא יודע, כל מיני דברים, או שזרקת איזה מילה לרב בזמן השיעור וקנתת אותו, לא כל כך שמת לב, או כל הדברים האלו, והאדם מקפיד בליבו, הרס לנות כל השנה, ויומן כסופר. ויש עוד עניין, יש כמה סוגי תשובה, יש תשובה בין אדם למקום, שזה העבירות שאנחנו עושים בינינו לבין השם, לא הניח תפילין אותו יום, זה בין אדם למקום, אכל טרף, בין אדם למקום, לא הקפיד כל מיני דברים מסוימים שהתורה אומרת להקפיד, בין אדם למקום, בין אדם לחברו כרגע פירטנו קצת, עוד מעט נפרט אולי עוד, ויש עוד דבר, אחרי שיש בין אדם למקום ויש בין אדם לחברו, יש את עיקר התשובה, שזה שאלו את הגאון מווילנה, מה תכלית החיים? הוא ענה, תיקון המידות זה כל האדם. כל המטרה שעבורה התכנסנו בישיבות, כל המטרה שיש חיוב לעמול בתורה, אם בחוקותיי תלכו שתהיו עמלים בתורה, כל המטרה שצריך להתלבש בצורה מסוימת, וצריך לאכול בצורה מסוימת, וצריך לברך כל הזמן, וצריך כל הדברים האלה שצריכים לעשות, כל זה בסופו של דבר מתנקז למטרה אחת, לתקן את המידות. נמצא שהאדם שלמד הרבה, והשכיל הרבה, והתפלל מעומק הלב, עשה המון דברים נפלאים, ולא תיקן את מידותיו, זה כמו אחד שממלא מים בדלי, שיש בו חורים בתחתית. זה כל הזמן מתמלא, איזו עוצמה של מים, אבל הכל יורד. כי בסופו של דבר הוא נפטר מן העולם, גיל 80-90, הוא עומד לפני ריבונו של עולם, אז הוא חושב, אני מינימום חכם עובדיה. מה, תראה כמה למדתי, כמה עמלתי בתורה, משמר, לילות, שבתות גם למדתי. עשיתי הרבה, כן. בסוף הוא נפתח הדין, אומרים לו, בוא נעבור על הרשימה. אתה מוכן? גאווה, באת גאוותן שרוח לעולם, יצאת גאוותן לא פחות ממה שבאת. גאווה, נכשל. כעס, באת קריזיונר לעולם, יצאת מהעולם עוד יותר קריזיונר. למה? בהתחלה, שהיית בורבה מארץ, היית עוד שולט קצת בכעסים, כי לא נעים. מי אני לכעוס? אחרי שנהיית תלמיד חכם, אז אתה כבר הרבה יותר קפדן, הרבה יותר מן דאמר, אז מעצבנים אותך, עמי הרצות, אלה שהם לא מבינים, אין לך סבלנות בשבילם, אז אתה פוגע בהם, זורק להם מילים, אז כבר נהיית, איך אומרים, זכה נעשית לו שם חיים, לא זכה שם המוות, מהתורה הוא נהיה בעל מידות יותר גרועות, כי הוא לא הבין מה משמעות תיקון המידות, הוא לא לקח את זה ברצינות. בסדר, כבוד הרב, אני לא עכשיו איזה חילוני מחוף הים, צורק, מקלל ברחוב, פלאפל, התחינה נוזלת לי על, על הזקן, ואני הולך עם הקרס בחוץ, וכל הדברים האלה. אל תגזים, אני בן תורה, תראה, תלבש ג'קט, כובע שחור,
אני, מה אני, מה אני, מה, איך אתה משווה אותי לכל מה שהולך היום ברחובות? אבל במציאות, חכם בן ציון זצ"ל, רבו שאול, הוא פעם נתן דרשה, בדרשה אחת אתה מבין הכל. הוא אמר, אנחנו החרדים חושבים שכל התביעה של הקדוש ברוך הוא מעם ישראל הוא על החילונים, שהם בערך 70-80 אחוז מעם, והם עושים עבירות נוראיות, וממילא הם הורסים את עם ישראל. זה כמו שיש לך אונייה עם 1,000 חדרים, 700 מתוכם יושבים בפנים אנשים שעושים חורים בסירה של האונייה, אז ה-300 האחרים שוקעים יחד איתם, אין להם ברירה. אז זה כאילו עם המצב של עם ישראל, גילוי העריות, מצעבדי תועבה, חילולי שבת, חוסר צניעות, גזל, לשון הרע, ליצדנות, השמר אחר. הרשימה מכאן עד שנה הבאה לא תיגמר. איך אומרים, אבוא לפרט את המצב, הזמן יכלה והמה לא יכלו. בסופו של דבר, לכאורה, זה אפילו הגיוני, שבני התורה, או החרדים מה שנקרא, יש להם פתחון פה. יגידו להם, רבותיי, כולנו עם אחד, כולנו צבא אחד, אנחנו חיילים רציניים ואתם פרזיטים. אתם מתרשלים בעבודת השם, אתם מביאים עלינו אסונות. ככה היה אפשר לחשוב. אבל חכם בן ציון אמר בטוב טעם, הוא אמר, כולם חושבים שהקדוש ברוך הוא בא בטרוניה אליהם, אבל באמת הקפדנות של השם זה עלינו. כי מהם הוא בכלל לא מצפה לכלום. איך השם יצפה לאחד שנולד בתל אביב לזוג אתאיסטים שלימדו אותו השפן קיבל נזלת ושמו אותו בבית ספר שילמדו אותו שהוא קוף? מה אפשר לצפות ממנו? אפשר לצפות ממנו שיאמין שיש לעולם בורא וששבת זה אותי ביני וביניכם ולשים איזה קופסה שחורה ולחשוב שזה משהו גדול? הרי חינכו אותו יותר גרוע מה שמחנכים את הגויים בחוץ לארץ. אז איזה תביעה יש להשם עליו? וזה שהילדה הזאת גדלה, כל היום מסתובבת בלי בגדים מאז שהיא ילדה קטנה, ככה הרגילו אותה שהיא בעל חיים. היא אפילו פעם בחיים שלה, ב-30 שנה, לא חשבה איזה חסרת צניעות וחסרת בושה אני. אנחנו שרואים את זה נגעלים מזה. כי אנחנו אומרים שזה אנשים חסרי תרבות, חסרי בושה, בעלי חיים יותר טובים מהם. נכון, מהצד שלנו. תכנס רגע לראש שלו, אין לו אפילו אבא אמינה שמשהו אצלו לא בסדר. אין בכלל, תחבר אותו למכונת אמת, תחבר את הילדות האלה מתל אביב, לא יודע, בת ים, חולון, תחבר אותן למכונת אמת, תגיד לה, את יודעת שאת פושעת גדולה, מחטיאת הרבים, את מביאה שואה על עם ישראל? מה? אני? תתחיל לפקוד, שתגעת? מה? מי? אני טעית בי, אני לא איזה נאצית או משהו, מה? איזה אבסונות, מה פתאום? אני משתדלת להיות נחמדה, לא לפגוע באף אחד, אין להם בכלל להאמין בכלל. אז מה שמצפה מאחת כזאת, תגיד? שחינכו אותה ככה. מסכנים גמורים אלה. אין? גם כשאתה מביא להם איזה שיעור לשמוע, הם כל כך עמוק בתרומה, שגם אם הם שומעים, זה נס אם בכלל משהו ייכנס, מרוב הקליפות שיש להם. אז זה בכלל נס. אז מראה להם, מה שמצפה מהם? התשובה היא כמעט כלום. תדעו לכם, אני אומר לכם, זה אין בכלל ספק. הקדוש ברוך הוא לא נותן לאדם ניסיון, אלא אם כן הוא יכול לעמוד בו. ואם ימותו אותם חילונים ויגיעו ליום הדין, מי בכלל ידבר איתם על שבת? מי ידבר איתם על כשרות? מי ידבר איתם על אמונה? לא ידברו איתם על זה. זה מדברים עם אנשים שמבינים, יש תורה, יש בורא. אנשים כאלה ישאלו אותם על דברים שהם הגיוניים. למה ביזית את עורך? זה לא צריך להיות דתי בשביל לדעת את זה. למה גנבת? למה אתה גנב? אתה לא יודע שזה נגד חוקי המדינה? למה אתה פוגע באנשים? למה אתה נוחל? על אלה ידונו אותם. כי זה גם גויים מבינים שאסור, גם בלי תורה. אבל מה, ישאלו אותם למה לא התפללת תפילת 18 שלוש פעמים ביום? מה הוא מבין מזה בכלל? יגידו לו למה התלבשת ככה ולא התלבשת כמו בן תורה, צנוע? הוא בכלל לא מבין על מה מדברים. אין עליו דין! אין עליו תביעה! מה? מסכן, רובוט! אבל אנחנו להבדיל, התביעה היא כולה עלינו. עלינו, אלה שיודעים את האמת. אז על כל דבר ודבר ודבר יש תביעה. אז התחלתי להסביר שבן אדם יודע את האמת והתיקון של המידות זה כל תכלית החיים, אז כל מה שלמדת תורה היה עבור זה. אז אם לא תיקנת, אז גם כל התורה שעשית, משהו פה לא היה בסדר, זה לא יכול להיות. כי הרי הקדוש ברוך הוא אמר, הלוואי ואותי עזבו ואת תורתי שמרו.
תעזבו אותי, אין לי בעיה, אני מוכל. אבל מה, תורה אף פעם אל תפסיקו ללמוד. למה? שמאור שבא מחזירו למוטב. זאת אומרת, אדם שילמד, ילמד, אין מציאות שהתורה לא תחזיר אותך למוטב. היית אכזרי, נהיית רחמן. היית קמצן, נהיית נדיב. מה הראיה שהתורה יש לה כוח כמו קסם? קסם, הוקוס פוקוס, מה הראיה? אתן לכם סיפור קצר. פעם אני הייתי נותן שיעורים באיזה מקום, זה נקרא אור נתן, בקווינס באמריקה. אז שם מנהל האגודה, העמותה שם, אחד בשם נחום, הוא יש לו חוק, לא נכנסים מקבצי נדבות בזמן השיעורים. זה מפריע, עוברים מן הקהל, הדרשן דורש. הוא לא, אתה רוצה תעמוד ברחוב, מי שנכנס תקבץ, מי שיוצא תכנס לתוך המקום. אל תבוא ככה, תרוץ, אפילו בזמן שהשיעור עוד לא התחיל או שהשיעור נגמר, תכן תעמוד בדלת. אז מילא אף אחד אין לו רשות להיכנס, ידוע שם. טוב. אז אחרי כמה שיעורים, פתאום אני רואה, הנחום הזה בעצמו נכנס עם איזה רב אחד מהארץ, קוראים לו הרב דוד שטרית מרמות. יש לו כולל ברמות, אני באותו יום, פעם ראשונה שראיתי אותו בחיי, לא ידעתי עליו כלום. אני רואה שהוא נכנס עם איזה רב אחד רציני, ראיתי ישר שהוא ביישן, בעל מידות, הרב הזה. והוא הכניס אותו לתוך השיעור, ואני עוד הייתי מדבר באמצע. הוא אמר לי, הוא הרב הזה בא לאמריקה פעם ראשונה לאסוף כסף. והוא לא יודע, הוא מתבייש, והוא גם לא יודע מילה באנגלית, והוא גם לא יודע לאן ללכת. אם לא נעזור לו, המסכן הזה, את הכסף של הכרטיס לא יוציא. אין ברירה, תציג אותו בפני הקהל, איך אומרים, עשה יוצא מן הכלל, יש אצלו כלל ברזל, לא מתיר התרמות, בשביל המסכן הזה שהוא לא מתמצא ולא יודע כלום, הוא החליט לצאת מגדרותו. עכשיו, מה הקטע פה? אני בכלל באתי, דרשתי שם דרשה מסוימת, פתאום בתוך כדי הדרשה, אני לא יודע איך זה התגלגל, התחלתי לדבר על צדקה. חשיבות הצדקה, צדקה, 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 נותן דוגמאות, איזה זכויות זה. מדבר על התורה, אבל בדיוק אחרי חצי שעה שאני מדבר ככה דברים, איך אומרים, של אש, פתאום הם נכנסו. אז איך שהם נכנסו, והוא אמר לי את זה, אמרתי, רבותיי, יש כאן כולל בסכנת סגירה, וזה יהיה אסון נורא, וזה דבר שיצייר את השם מאוד, וצריכים לעזור להם, זה אברכים, והם לומדים בעוני, ונתתי אולי דקה נאום, אולי דקה. איזה אחד צעק, $4,000 בשבילי, ישב ככה שתי שניות, $4,000 בשביל ההורים שלי, אותו אחד, עוד פעם הוריד את היד, כולם ככה נבוכים, $4,000 בשביל אחותי ובעלה, נהיה כבר $12,000, אז החבר שבא איתו, לא היה נעים לו כבר, מה זה שלוש פעמים מרביץ ואני עוד לא התעוררתי. אז גם אמר, $4,000 בשבילי ובשביל אשתי, נהיה $16,000. ההוא המטרה שלו מלכתחילה היה לאסוף $10,000 באמריקה. ועבור זה הוא הקציב 3 שבועות. אז ההוא השני אמר $4,000, היה שם עוד איזה חצק 1,000. תראו, אני זוכר את הסדר, אני מדבר איתכם יותר מ10 שנים זה. הוא אמר, אחד אמר 1,000, אחד אמר 360, אחד אמר 180, 100, 101, תוך! דקה וחצי, $20,000 הוא אסף. דקה וחצי. הוא לא האמין, הוא מדבר איתי בעברית, הוא לא מבין מה הם אומרים. אומר לי, מה זה, דולרים? כן, דולרים. אומר לי, מה, אנשים פה כל כך נדיבים? אמרתי לו, אני אסביר לך אחר כך. לא רק זה, גם כולם קפצו עליו, הצטלמו איתו, התחיל לתת להם ברכות, והוא ביישן, אדם ביישן, בעמידות הוא. ואני גם הזמנתי אותו אליי לשבת, ועמדנו כל השבת. בקיצור, התחברנו, וככה היה. עכשיו, מה אני מספר לכם פה? האנשים האלה, אם לא הייתי מדבר חצי שעה דברי רצח על צדקה והחשיבות של כמה זה עוזר בעולם הבא, זה היה נגמר אולי $1,000, במקרה הטוב. אחד היה אומר 180, השני 100, זה 52, פעמיים חי, היו גומרים ככה, $1,000. אבל כיוון שכוח התורה כל כך חזק, וזה היה בדיוק כמו ששמת אנטיביוטיקה על הזיהום. זה מיד מתחיל לעבוד, אבל עוד מעט זה יפוק תוקפו. אם היה מגיע שעה אחרי הדרשה, היו חוזרים
ל-180. כיוון שזה היה אל, אני מבטיח לכם שאחרי שהוא הלך, כולם חזרו הביתה והתחילו לבכות. מה עשיתי? 12, הוא עד היום נראה לי בוכה. אבל זה כבר לא היה... הרי מה קורה? בן אדם מטבעו רוצה לתת. בן אדם רוצה לעשות את רצון השם. רק מה, השעור שבעיסה מעכב, יצר הרע. אז היצר הרע של הקמצנות, אוכל את הבן אדם מבפנים, טיפש, מה אתה מחלה כסף? מה זה, זה כסף זה לא פשוט, מה? מה, אתה תשאר בסוף בלי כלום? כן, ככה יצר הרע, קודח לו בראש, הגזמת, גם תיתן לו 1,000, הוא יהיה מעל ומעבר. אתם יודעים את כל המחשבות, כן? אבל אחרי שהסתלה כוח התורה וחזר היצר הרע לשלוט, אז מתחיל הכאב. והחזון איש אמר, צדקה שנותנים והיא לא כואבת, זה כמעט ולא נחשב. עיקר העניין בנתינת צדקה, שעד רבה שיחב הלב. אז יש אנשים אומרים, אבל אני מטבעי מאוד נדיב. אני אין תענוג יותר גדול בשבילי לתת. בטח, אתה נותן 50, 20, תיתן 5,000, תרגיש גם אתה את הכאב. הכל לפי הכיס ולפי היכולת. אז אם אתה נותן ואתה אף פעם לא מרגיש כאב, סימן שיכולת לתת הרבה יותר. ברגע שאתה תיתן סכום שיקאב לך, אז באמת זה הקרבה גדולה. זה על הצדקה הזאת מדובר. שבאמת כואב לאדם שהוא נותן, הוא מרגיש כאב פנימי. סימן שעכשיו הוא התמודד עם היצר הרע. אז נחזור לעניין. אדם מגיע לשמיים, אומרים לו, באת לעולם גאוותן, יצאת גאוותן. באת כעסן, יצאת כעסן. באת עצל, יצאת עצל. באת בעל תאוות של אוכל, יצאת בעל תאוות של אוכל עם עוד 100 קילו עליך. כל מה שהיה, כל מה שהיה, באת לעולם ככה, בדיוק ככה יצאת מן העולם. אז אני שואל אתכם, בן אדם למד 30, 40 שנה, ספרים, אפילו יש כאלה כתבו ספרים. בסופו של דבר, איך שבא לעולם, ככה יצא מן העולם. אז אדם כזה הצליח או נכשל? מה אתם אומרים? נכשל בגדול. אז עכשיו מה, הוא ייתן נאומים בשמיים, פלפולים, רשי, תוספות, מהרשה, יופי של דקלומים. יגידו לו, מה מועיל לנו כל הנאומים האלה, שרק לפני יומיים רצחת בן אדם עם הגאווה שלך? מה מועיל לנו כל זה? הרי אתה הכל עושה למענך. מה יצא לנו מכל זה? כל הסיבה שרצינו שתלמד, כדי שתהיה בן אדם. למדת, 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 ונשארת איך שאתה, אז מה הרווחנו בזה? אז תדעו לכם, אחד התנאים בתוך הישיבה, כמובן חייבים עמל התורה, חייבים להיות רציניים, אסור לדבר שטויות, אסור לדבר בכלל. אתם יודעים, מישהו סיפר לי סיפור, אני לא יודע כמה הסיפור הזה נכון, אבל איך אומרים, עליי ועליכם לא מספרים כאלה סיפורים. אז בואו נלמד מזה מוסר השכל. שנפטר חכם יהודה צדקה, או שישיבת פורת יוסף, או שקראתי את זה באחד הספרים, או שמישהו אמר לי את זה. באו לחברותה שלו, אמרו לו, כבודו יספיד אותו בלוויה. אמר, איך אני אספיד אותו? אני לא יכול להספיד אותו. הוא אמר, אתה 20 ומשהו שנה יושב איתו כל יום, כמה שעות לומד. מה לא, מי יספיד אותו אם לא אתה? אתה מכיר אותו יותר טוב מאשתו. הוא אומר, אני אגיד לכם, אנחנו ביום שהחלטנו להיות חברותה, שאלתי אותו, והוא שאל אותי יותר נכון, תגיד לי, אתה רציני? אתה באמת רוצה לשבת ללמוד? כן. אבל בתנאי אחד, שאנחנו מהרגע שמתיישבים, עד היום שאנחנו נפסיק ללמוד, מילה אחת אסור לנו לדבר חוץ מהלימוד. כלום. לא שלום, מה שלומי, מה שאשתך, איך היה ניתוח, איך הילד מרגיש, אפילו דברים שמותר. לפעמים גם מצווה. מצווה, חסד, לעודד בן אדם. אני לא רוצה לפתוח פתח. אתה לומד איתי? רק דברי תורה. מילה אסור בינינו לדבר חוץ מדברי תורה. אתה מוכן? אמרנו כן, שנינו, יופי, מצוין. מי מצא את מינו? שני מתמידים, תענית דיבור, רק דברי תורה. הם ישבו מעל 25 שנים, באים לחברות השלו שיספיד אותו, אומר, אני לא יודע עליו שום דבר. כלום אני לא יודע. אני הייתי שם, זה נכון. זה נכון הסיפור הזה. הייתי לומד. צמרר. לא יודע כלום עליו. אני רק יודע איך הוא לומד ואת הגדלות שלו בתורה וזהו. אני לא יודע מה הבן שלו זה ברמית, שום דבר לא יודע. אז הנה בדור שלנו, בדור שלנו יש כאלה אנשים. אז ודאי שהקדוש ברוך הוא מאוד מאוד ישמח שאדם יישב בישיבה וישיג משהו מהזמן, לא יבזבז את הזמן שלו.
יש כאלה סיגריה, קפה, איחורים, זה, תירוצים, כל רגע משהו שמסיח את דעתו, איך אומרים? תורתו קרעים קרעים. אבל יש גם עוד משהו בישיבה, מלבד התורה, מלבד העמל, מלבד הישגים, מלבד לגמור מסכתות ולגמור כל מיני דברים, מלבד כל זה, אתה חי עם אנשים. אתה חי עם אנשים, אתה צריך להיזהר מאוד לא לפגוע בהם. אתה חייב תמיד להיות נקי ומסודר. אסור לך לבוא מזיע, אסור לך להסריח, אסור לך לאכול שום ולבוא לישיבה, וזה שעומד איתך עכשיו סובל. זה גמרות מפורשות. אסור לך לבוא עם בגדים לא מכובסים, עם כתמים על הבגדים. אסור לך לבוא עם נעליים קרות, אלא אם כן תעני מרוד. נו, אז יעזרו לך, יקנו לך. אבל אם אתה יכול, זאת אומרת, יש בזה גדרים, אתה צריך להיות בן אדם, אתה בן תורה. וגם איך שאתה נראה, אתה משפיע על החדשים. יש אנשים שמחתיה רבים בישיבות הכי טובות בעולם והם לא מרגישים את זה אפילו. לא עבר להם פעם אחת בראש חס וחלילה, אני אמות לא יהיה מחתיה רבים. מה, אני מחתיה רבים? אתה יודע על מה ויתרתי כדי לא להיות מחתיה רבים? והוא בתוך הישיבה מחתיה רבים. למה? הוא מגיע תמיד לשחרית 10 דקות מאוחר. למה? בגלל שהוא קורא מהר. החזן הוא מאוד איטי. אין לו סבלנות לשבת ובזבז, לחכות לו עד שמגיע להודו. אז הוא עושה כבר את החשבון. אני אגיע. נו, בסדר, זה בבניין של בעלי בתים, נכנסים, יוצאים, נו. אבל עכשיו בתוך הישיבה, מה שקורה, באים חדשים, ולהם לוקח יותר זמן, עד שהם לומדים להתפלל ואת המילים, להגות אותם נכון. ואז הוא רואה את הוותיק, זה שכבר 10 שנים שם, 5 שנים שם, מגיע 10-20 דקות באיחור, אז הוא לומד מזה שזה לא נורא. הנה, אפשר לישון עוד 15 דקות. הנה, הרב החכם הזה שמוסר לנו שיעור, הוא עצמו בא 15 דקות מאוחר. ואפילו שלרב בעצם מעיקר הדין הוא עצמו מותר לו לבוא, הוא לא מפספס אף מילה בתפילה. והוא עונה את הקדישים, הוא מגיע לפני הקדיש הראשון, הכל 100%, אבל מה עם זה שהוא משמש דוגמה לאחרים? אז בישיבה אפשר לא להיחשב בלי להרגיש. אם זה באכילה, אם זה באיך אוכלים, אם זה ששמים אוכל לשולחן, כל אחד נגיד לוקח אחד, הוא לוקח 2 חתיכות. לא משאיר שעכשיו עוד ימוד ייכנס מישהו, לא הוא לא יהיה. אם זה בלחם, אם זה בניקיונות, אם זה לאסוף את הצלחת שלו, אם זה להוציא את הזבל, כל הדברים האלה, אם זה מישהו בא חדש, לפנות אליו, איך אפשר לעזור לך. בן אדם חדש, הוא מאוד מתרגש, לא יודע עכשיו מה יהיה וזה, איך יהיה. אתם יודעים, יש מקרים שבן אדם אמר מילה טובה למישהו כשהוא נכנס לישיבה, החיה אותו. אני למשל, פעם היה איזה בחור אחד, הוא בא לישיבה, אחרי שבוע, שבועיים, הרב של הישיבה, הוא לא הסביר לו פנים. לא הסביר לו פנים. לא, לא, לא דיבר איתו, לא, חוץ מהרעיון כניסה, הוא שבועיים בישיבה, הרב שם, הראש ישיבה, לא דיבר איתו כלום. נכנס, יוצא, לא, איך אומרים, מרגיע. עכשיו, הוא אדם מאוד רגיש, שהיה צריך תשומת לב. יש אנשים צריכים תשומת לב, אתה לא נותן לנו תשומת לב, זה הורג אותם. אז הוא יום אחד בא אליי, אומר לי, אני מחר עוזב, זהו. אמרתי לו, למה אתה עוזב? אתה דווקא לומד יפה, אתה מתקדם, למה אתה עזוב? מה? אמרת שבאת לכמה חודשים, לא? הוא אומר לי, הרב לא מסתכל עליי, או לא אומר לי שלום, אני נכנס וזה, כל מיני דברים כאלה. אני בשביל זה באתי, מה? אם הרב לא אומר לי שלום, איך אני יכול? אמרתי לו, תגיד, אתה באת בשביל הרב או באת בשביל השם? של מי באת? את מי אתה עובד? אמרתי לו, מה אכפת לך, תהיה פה 20 שנה לערב לא יגיד לך שלום. מה זה מעלה, מה זה מוריד? אתה בסדר, אתה יושב, אתה בא בזמן, אתה מתפלל, אתה לומד, לא יגיד לך שלום. נגיד, יש לו את הסיבות שלו, לא יודע למה. לא, אבל מה, אולי יש לו משהו נגדי. אמרתי, אל תדאג, אם היה לו משהו נגדך, כבר מזמן לא היית פה. תהיה רגוע, תתמקד בלימודים, עד, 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 עד. הבן אדם החליט להישאר. עד היום הוא לומד. שיחה של 5 דקות. עד היום הוא רואה אותי, הוא פוגש אותי, בינתיים כבר עבר למקום אחר. כל פעם שהוא פוגש אותי, אם יש שם מישהו, אני בזכותו נשארתי בישיבה. כבר הייתי עם רגל בחוץ. הוא כל הזמן זוכר את זה, כל החיים שלו. השיחה הזאת של כמה דקות, החזירה אותו לחיים. ולפעמים זה ממש עניינים של פיקוח נפש. אז העניין הוא, רבותיי, אמרתי לכם, בין אדם למקום יחסית אפשר למחוק בקלות. יש וידועים, יש יום כיפור, יש תשובה, יש כל הדברים האלה. אבל בין אדם לחברו, הדבר היחיד שיציל את הבן אדם זה חברו.
ואם חברו קשה לרצות אותו, צרה גדולה זאת, זה לא פשוט. אתם יודעים, היה גדול הדור באמריקה, קראו לו רב משה פיינשטיין זצ"ל. גדול הפוסקים הוא היה באמריקה ובעולם, עד היום כל פוסקי הארץ משתמשים בספרים שלו. הרב משה פיינשטיין, היו לו קצת מתנגדים. רב שאין לו מתנגדים הוא לא רב, תדעו את זה. רב שכולם שונאים אותו, כנראה שהוא מחרחר ריב והוא לא בעל מידות, זה לא ייתכן שכולם שונאים אותו. רב שכולם אוהבים אותו, כולם, אין לו אויב אחד, אף אחד לא אמר עליו כלום, אף אחד לא הבאיש את שמו, גם כן משהו כאן חשוב. מה זה פה? איפה השטן בתמונה? אלא מה, השטן לא עורר עליו שום דבר, זה לא ייתכן. רב שיש לו אוהבים ושונאים, סימן שיש סיכוי שהוא טוב. גם לא בטוח, אבל ודאי סיכוי כבר יש. רק שונאים, רק אוהבים, אין סיכוי שהוא טוב. אבל טוב, יש אוהבים ושונאים, יש פה סיכוי שהוא באמת עושה את מלאכתו כראוי. הרב משה פיינשטיין, אז קראו עליו כמה מחוגי החסידים באמריקה, שלא אהבו כמה מהפסקים המקלים שלו בנושאים מסוימים, והם היו רוצים להחמיר, ואז ממילא התחילו להתנגח בו. מתנגחים בו. מה עשו? עשו שבועון, שבועון תורני, חלקים את זה כל שבוע, אנשים משלמים מנוי ומשולחים להם בדואר. כל השבועון זה הכל עירורים על פסקים של רב משה פיינשטיין, כמעט רק עבור זה עשו את זה. ומה עושים? כמובן שולחים לו העתק הביתה. ביררו את הכתובת שלו, היה גר בלואר איסט סייד במנהטן. מגיע לו עכשיו השבועון בדואר, הכל, פסק רב משה פיינשטיין ככה, התקפות מימין, משמאל. אחרי שלושה חודשים, מתקשרת אליו איזו מזכירה של העיתון הזה. שלום, כן, אדון משה פיינשטיין, כן. אנחנו מתקשרים לגבות חוב. אתה לא משלם על הקטלוג כבר שלושה חודשים. שולחים לך כל שבוע בדואר, קטלוג, מגזין הזה, ואתה לא משלם. אומר, מחילה, אני אף פעם לא הזמנתי את הקטלוג הזה. איך אתם בכלל שולחים לי את זה? אומרים, אדוני, אני לא יודעת, אתה מופיע פה ברשימת הכתובות, ואנחנו שלחנו לך כל שבוע. אני רק מזכירה כאן. הוא אומר לה, אבל אני לא ביקשתי. אומרת, אדוני, זה מה יש. אתה רוצה לשלם היום או לא? אז אמר, כן, אין בעיה, אני אשלם לכם, תעשי חשבון כמה אני חייב לכם. רק בבקשה, תוציאו אותי מהיום מהרשימה, ואל תשלחו לי את זה יותר. הוא רשם צ'ק, שם במעטפה, פתאום השמה שלו בא אליו, אומר לו, כבוד הרב, מחילה, אני לא יכול, אני רותח, רותח מזעם. מה זה פה, הרצחת וגם ירשת? כל הקטלוג הזה זה לרצוח את כבודו, ועוד בסוף מבקשים שישלם, אבל איך כבודו מסכים לשלם להם? מה הוא ענה לו? מעיקר הדין הוא חייב להם משהו? כלום. דיני ממונות, לא חייב להם כלום. בן אדם שלח לך משהו הביתה, ביקשתי ממך משהו. אתה עוד רוצה כסף על זה? לא, לא, הבעיה שלך, אתה נתת מתנה, אף אחד לא קנה את זה ממך. אבל הוא אמר לו לשמש משפט שכל אחד מאיתנו אסור לו לשכוח אותו. הוא אמר לו, אני קיבלתי על עצמי שאני יעזוב את העולם, לא יהיה לי אף אדם שיהיה לו פתחון פה נגדי. זה אני רוצה, אני ככה רוצה לעזוב את העולם. אחרון שאני לא חייב להם כלום, תן לי לשלוח להם את הצ'ק, שלא ילכו יגידו רב משה פיינשטיין גזלן. אפילו שזה שקר, מה אני צריך את זה? הנה, קחו כסף, עזבו אותי. זה מדרגה. אני פעם יצא לי לדבר עם אחד התלמידים שלו, שהיה בשיעור שלו שנים, אחד בשם אלכס. אמרתי לו, תספר איזה משהו מרב משה פיינשטיין, תספר, הוא היה ענף גדול מאוד. אז הוא אמר לי, פעם לא היה מחשבים, לא היה מדפיסים, הכל היה בכתב יד. היו שולחים בראש השנה כרטיסי ברכה. עכשיו הוא היה ראש אגודת ישראל, היה לו רשימה של אלפים של אנשים, לשלוח להם שנה טובה. זוכרים מה זה שכותבים שנה טובה? לפני 30 שנה, זה, עוד היו כותבים שנה טובה אנשים, שולחים בדואר. עכשיו מה, איך הוא יכתוב לאלפי אנשים שנה טובה? כל התורמים, כל ה... אז מה, היו שולחים כל לילה שניים מהישיבה, משמונה עד עשר בלילה,
עם הגברת, עם הרבנית, הם היו כותבים את הכרטיסים, וככה הוא היה יכול ללמוד, ב-10 הוא היה נכנס למיטה כמו שעון, לא 9:59, לא 10 ודקה. התלבש את הפיג'אמה ונכנס למיטה, תמיד 10 היה, הוא היה עובד לפי דקות. פתאום, האלכס הזה מספר שהוא נשאר עוד אחרי 10. היו אמורים ב-10 ללכת, נשארו, עשו עוד, הוא ועוד אחד. פתאום, אחרי שהוא כבר נרדם, כבר קרוב ל-11, כבר היה ישן, פתאום הוא יצא אחוז אימה מהחדר. יצא אחוז אימה. תופס לו את היד, אלכס, אלכס, forgive me, סלח לי. אז הוא אומר, אני הסתכלתי עליו, אמרתי לו, מה קרה, כבוד הרב, חלמת משהו? לא, לא, forgive me, תגיד שאתה סולח לי מהר, תגיד. אז אמר, על מה לסלוח לך? הוא אומר, איזה כפוי טובה אני. אתה יושב פה, עושה את העבודה בשבילי שאני אוכל ללמוד תורה. ואני הלכתי לישון בלי להגיד לך לילה טוב ותודה. כבר היה ישן שעה כמעט, שעה מתוך החלום, לא יודע, העיר אותו משמיים, לא יודע איך הוא התעורר. הוא אומר, אתה תמודה שלו. והוא אומר, היית צריך לראות איך הוא היה רועד. כאילו חרב העולם, כאילו רצח מישהו. אלכס, forgive me, please, forgive me. אז הוא אמר לו, בסדר, בסדר, אני מוכן לך, אני אפילו לא ידעתי שאני צריך להקפיד עליך בכלל. אבל אני מוכן לך, בסדר. אבל תגיד, אני עכשיו חייב לשאול אותך שאלה, כבוד הרב. איך נהיית כזה מלאך? איך? איך זה יכול להיות? מה, אתה נולדת ככה? הוא שאל אותו. אתה נולדת ככה? אז הוא אמר לו, לא, לא, אני עבדתי על זה קשה מאוד שנים רבות. עבדתי על זה קשה מאוד. איך אומרים? יצא מהפה של הענב הזה, גילוי מילתא. גילה לו, לא, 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 לא נולדתי ככה. אני עבדתי על זה שנים רבות. הוא עבד על זה שנים רבות. בלי לעבוד על העניין הזה של התיקון המידות. הרי מה קורה פה? שימו לב, תראו דבר מעניין. בן אדם נולדו לו שלישייה עכשיו. 3 תינוקות. כן? אברהם, יצחק ויעקב. עכשיו, הם גדלו, הם כולם בני 2. הוא לוקח כזו שקית גדולה של בייגלה. שקית מלאה בייגלה, 3 שקיות. הוא נותן לאברהם, נותן ליצחק, נותן ליעקב. הוא בא לאברהם, בוא נתחיל מיעקב. הוא בא ליעקב, אומר לו, תן לי בייגלה קצת. נותן לו 2. אומר, תן עוד. כבר מסתכל עליו. נותן לו עוד 2, אבל אתה כבר רואה שלא נחה דעתו. תן עוד! צועק ככה, תן! לא! מתחיל לבכות. זה התינוק הראשון. בא לתינוק השני, יצחק, תן קצת בייגלה. הרגע נתן לו כזה שקית מלאה. תן קצת, צועק, מידת הדין. לא! תן! לא! מושך. לא נותן אחד אפילו. בא לראשון, אברהם, תן אחד, נותן, תן עוד אחד, נותן, תן עוד אחד, נותן. תביא עוד כמה, ההוא, התינוק השלישי, קלט. זה לא הולך לעזוב אותי בקרוב. לקח לעצמו 2-3, נתן לו את כל השק. עכשיו, הפעולה הזאת, זה נשמע סיפור מגן ילדים. אבל מי שפיקח פה, מבין שפה תמון בסיפור הזה כל סוד החיים. הכל. כל הבריאה, כל הגלגולים, כל מה שעובד פה, מה שתקרא 100 ספרים כדי להבין, יש לך פה בסיפור הקטן הזה. פה הכל תמון. איך ייתכן שילדים בני 2 שמעולם לא לימדו אותם להיות קמצן או להיות נדיב, מה הערך של הבייגלה, כמה בייגלה יש לי בארון, אני אציף אותך בעוד 1,000 שקיות, תן לי הקמצן. מאיפה עכשיו התינוק הזה צורח, לא מוכן לתת אחד? אולי אני עכשיו אביא לך עוד 100 שקים. מאיפה הוא יודע שצריך להיות קמצן? הרי להיות קמצן זה גם סוג של חוכמה. זה טיפשות בסופו של דבר. אבל באבא אמינה זה סוג של חוכמה, לא? חסכן, שומר לאחר כך. ראיתם את החיות? שם איפה שאנחנו גרים יש הרבה חיות. במונסי. יש רקונים, יש כל מיני חיות מוזרות כאלה באות באמצע הלילה. אז מה הם עושים? כשהם תופסים אוכל, הם הולכים חופרים בור. אתה רואה בעיניים שלך, חופרים חופרים, שמים את זה ומכסים את זה. שיהיה להם למחר קטני אמונה. אבל מצד שני זה חוכמה, תראה איך להם שכל לבוא להחביא את זה, שמחר יהיה להם מה לאכול. אז עכשיו, הילד הראשון היה מוכן לתת קצת, אבל זהו. השני כלום לא מוכן לתת, והשלישי קח כמה שאתה רוצה. אחד נדיב, השני קמצן, והשלישי בינוני.
ולמרות שאף אחד מהם לא למד כלום, הם כבר באו לעולם עם המידות המולדות האלה. אז נשאלת השאלה, איך הקדוש ברוך הוא החליט שהראשון יהיה קמצן, השני בינוני והשלישי נדיב? איך? מה, יש לו איזה רולטה בשמיים? הוא מסובב ואיזה מספר שיוצא, רוצים לגלגל עכשיו נשמה, עכשיו היה זיווג, צריכים לגלגל שם נשמה, אז מה הקדוש ברוך הוא מגלגל עכשיו את הרולטה? או, יצא קמצן, מכניס לו בסל. מסובב עוד פעם את הרולטה, או, מה יצא? חכם, יאללה, מכניס לו חוכמה. עוד פעם מסובב, יצא חרוץ, מכניס לו חרוץ. עוד פעם מסובב, קריזיונר, עצבני, כעס, מכניס לו בסל. אחרי מה שיצא ברולטה, הנה לך בן אדם. מצד אחד נדיב, מצד אחד קריזיונר, מצד אחד חכם, מצד שני עצלן. והנה השני, הרולטה יצא מספרים אחרים. אחד יצא ענב, רגוע, אבל איך אומרים? אבל, הראש שלו אטום. אז איך זה נקבע כל זה? התשובה, אין שום רולטה, אין שום כלום. מה זה פה, לוטו? מעלים מספר פה בגורל? אין כאן. איך זה עובד? איך שבן אדם מת, בדיוק ככה הוא חוזר לגלגול הבא. כי הרי כל התכלית של הבריאה זה שאדם מתקן את מידותיו. מה שתיקנת, תיקנת כבר, זהו, גמרת עם זה. אין לך עוד פעם לבוא לתיקון עכשיו. אם היית קריזיונר גדול והצלחת במהלך השנים להתגבר על הכעס, ואתה כבר לא יותר כעסן, ואתה בעל אמונה, עכשיו שלחו אותך חזרה לגלגול, מה, עוד פעם יתנו לך מידת הכעס? גמרת עם זה. מה לא תיקנת? צניעות. אתה לא בן אדם צנוע, נכשלת בצניעות. אם השם יחליט לגלגל אותך שוב, ניתן לך עוד צ'אנס, אז הוא מכניס לך את מה שנכשלת. מה שכבר תיקנת, תיקנת, כי אחרת אין לדבר סוף. כי אם מספיק שבדבר אחד לא תהיה טוב, כל פעם יגלגלו אותך מחדש, אז כל מה שכבר עברת תיקשל. אז מה יצא? אז הלכתי אחורה. אז אין היגיון פה, אז עדיף כבר לנשמה לא לחזור. אם הוצאת 70%, עזוב, תחזיר אותי. מה, אני ארד ל-30, אני ארד ל-20, לא שייך. ולכן רואים שהתינוק כבר מגיל קטן יש לו מידות רעות. כי יצר לב האדם, רע מנעוריו, עוד לא הבין על העולם כלום, קריזיונר. עוד לא הבין על העולם כלום, רוצה תשומת לב. כל הזמן עושה רעש, צלצולים, זורק דברים. והשני, בפינה, שקט, בעולם משל עצמו. בכלל אחר מגמרי. זה לא נותנים לו סוכריה, כל הסופרמרקט עולה באש. השני לא נותנים לו סוכריה, איך אומרים? קבל את הגזרה באהבה. רואים את זה מגיל קטן כבר את המידות המולדות שבאדם. כמובן שגם העולם משפיע לטובה או לרע. כי הרי האדם זה תוצר של הסביבה, כן. האדם גר במקום של צדיקים, אנשים רציניים, בני תורה, זה משפיע עליו לטובה. האדם שגר במקום של ליצנים, אין דרך ארץ, אז זה משפיע עליו לרעה. איך רואים שזה אמת? רואים שבכל העמים יש להם תכונות מסוימות. למשל איטלקים, כל מקום שתלך בעולם ותכיר איטלקים, יש להם דם אש, רותח. דבר הכי קטן, מתחילים לקלל באיטלקים, מוכנים לרצוח אותך. ויש עמים, עכשיו אתה משחק עם הטלפון, רמזור התחלף ירוק, הם עומדים אחריך 30 מכוניות. הרמזור ירוק, ואתה עסוק בטלפון עכשיו, בודק, הודעות, מה זה, אף אחד לא מצפצף, אף אחד לא עוקף, אף אחד לא רוצה שובר לך את הראש עם מקל. אין עצבים, נהיה אדום, עוד פעם נהיה ירוק, אין צפצופים. לא יאומן. דבר עומד שם בתור, אחד לא זז מהתור, אף אחד לא מנסה. בן אדם רק רוצה לשאול אם זה המקום הנכון של התור. הוא לא רוצה עכשיו לעמוד רבע שעה, שבסוף יגידו לו, לא באת לתור הלא נכון. נכון? אז איך הוא בא, אומר, סליחה, רק אני רק רוצה לדעת שזה בלשכת הרווחה פה. כן, כן, זה המקום. אוקיי, אז הוא הולך לתור. אבל עד שמגיע הזה ישראלי, הוא עומד 10 שניות בתור, כבר מתנדנד. אחרי 20 שניות הוא כבר אומר, חכה, אני הייתי פה. פתאום הוא רואה איזה חבר שלו מלפני 30 שנה. איציק, עמודים, אני איתו. רואים שאיך שבן אדם גדל, למשל ישראלים, הם יותר מחוספסים מהגויים. הם קיבלו הרבה פה לחץ, טרור, ערבים, עצבים, יוקר המחיה, חום, לחו, הכל ביחד.
אז שהם באים לחוץ לארץ ומצליחים, כי הם לא נרתעים, עובדים שעות, יושנים עשרה בחדר, עובדים בעגלות, אבל יש כאלה באים ממדינות אחרות, לא מתקדמים כלום, למה? הכל אצלם על אש קטנה, רואים שהבן אדם כבר במקום שהוא גדל, רואים את הטבע שלו, רואים על הערבים את הטבע שלהם, רואים על האירופאים את הטבע שלהם, רואים את הטבע בבני אדם. כמובן שכל אדם יש לו את התכונות הייחודיות שלו, אבל הסביבה שבן אדם גדל, גם פה בארץ, זה הולך לפי אזורים. ישר אפשר לדעת מי מצפון תל אביב ומי משיכון המזרח ומי מבאר שבע ומי ירושלמי. רואים את זה בטבע של הבן אדם, תלוי איפה הבן גדל. רואים מיד מי בן תורה אמיתי ומי לא. רואים את הכל. גם אצל החילונים יש מדרגות. יש חילוני כזה ויש חילוני כזה, ואפשר להבין מאיפה הם באים. זה מציאות העולם, הסביבה משפיעה על האדם. אז ככה, נעשה סיכום ביניים. להיות בישיבה זה חשוב מאוד, אבל אסור לשכוח מה התכלית. התכלית שהתורה תביא אותך לידי תיקון. שאתה כבר לא כעסן, שאתה לא רחלן, שאתה לא אחד בפה, אחד בלב, אתה לא צבוע. אתה לא צבוע. יש מידה שהיא מאוד נפוצה, צביעות, חנפנות, העמדת פנים. למרות שלפעמים זה מצווה, גם יש מצבים בחיים שצריך גם לעשות את זה, אין ברירה. אבל באופן הכללי, לא טוב להיות פוליטיקאי. יש איזה פוליטיקאי אחד, היה לו הרבה אהדה בקרב הציבור, עד שיום אחד מת. עכשיו הוא מת, הגיע לשמיים, אמרו לו, תשמע, אתה לא שומר שבת, לא הנחת תפילין, לא הקפדת בכשרות, לא היית פוליטיקאי הכי ישר, אבל מצד שני, בבית דין של מעלה יש כלל. כשהאדם מסתלק מן העולם, בודקים כמה אנשים מצטערים עליו. ואתה, היו לך 5 מיליון מצביעים, אי אפשר להתעלם מזה. אי אפשר. יש לך כל כך הרבה אוהדים. לכן באופן טבעי היינו צריכים להכניס אותך בגיהנום. אבל כיוון שיש לך כל כך הרבה אוהדים, אז אנחנו ניתן לך לראות את הגן עדן ואת הגיהנום, ואתה תבחר איפה אתה רוצה להיות. אומר, מקובל עליי, יופי, פייר. מביאים אותו לגיהנום, ריקודים, שירים, חוף ים, מכוניות, מה, אומר, זה גיהנום? זה החלום שלי, כל החיים שלי היה לחיות פה. זהו, זה גיהנום, אומרים לו, כן, כולם מבסוטים, צוחקים, שותים, אוכלים, רוקדים. אומר, טוב, בוא נראה את הגן עדן. מכניסים אותה עכשיו לאיזו ישיבה, כולם צעקות, ואחר יידיש, מבטא ירושלמי, ספרדי, כל מיני גמרות. כולם סקנים, כובעים, הוא מסתכל ככה, אומר, זה גן עדן. קחו אותי מפה, אני אלרגי לאנשים האלה. תוציא אותה, אני בעולם הזה לא יכולתי לעמוד לידה. מהר, קחו אותי חזרה, אתה בטוח? אתה לא רוצה להיות בגן עדן? זה גן עדן בשבילי, אני תחזיר אותי מהר לגיהנום. טוב, חכה רק שנייה, מביאים את הניירות, טוב, תחתום פה, תחתום כאן, מביאים שני עדים, תזכרו שהוא בחר שם, כן? חותם, חותם, מבסוט, אומר, תכף אני הולך לים עכשיו וזה. פתחו לו את הדלת, הוא נכנס, נדבר. הכל שרוף, אנשים מדוכאים, משקל על הגב, עולים בערים, צועקים. צריכות, איך אומר הראשית חוכמה, וואי וואי, מה הולך שם? הוא צועק, מה זה? איפה הים? איפה הרקדנים? איפה המשקעות? צועק! אומרים לו, חביבי, זה היה לפני הבחירות. עכשיו זה אחרי הבחירות, זה מה יש. פוליטיקאי, מספרים לך סיפורים. זה לא מה שהם רוצים. שהם רוצים אנשים אמיתיים, אנשי אמת. דבר נוסף, היה מעשה בשואה, היה יהודי שהוא היה 5 שנים במחנה. ולקראת הסוף, שהנאצים כבר ידעו שהם מפסידים את המלחמה,
אז היה ברור שאוטוטו הרוסים באים לשחרר את המחנה. אז מה הנאצים ימח שימם נסרו? הם ניסו לחפות על כל הפשעים שלהם. אז העמידו את כולם בשורה לחלק להם לחמניות. כשהרוסים יבואו, יראו כל אחד מחזיק איזה לחמניה, חלה לשבת, ככה. אז יגידו, זה לא כך נורא כמו שסיפרו, כן? איך אומרים? שלפחות יבואו, לא יראו את מה היה פה עד היום, כן? אז סדרו ככה לחמניות חמות מהתנור, והיה איזה גרמני אחד, הוא מחנק את הלחמניות. וכולם עומדים בתור, והיו מביאים ככה סירים גדולים כאלה מלאים בלחמניות, והיו מחלקים לכל אחד לחמניה, נקסט, נקסט, ככה, לחמניה, לחמניה. אז היה יהודי עכשיו אחד, שהוא עמד הראשון בתור, ובדיוק נגמר הסיר. נגמר הסיר. לא, הוא היה האחרון בתור. הוא קיבל לחמניה ונגמר הסיר. אז הגרמני הסתובב ללכת להביא סיר חדש, אז זה עשה, היהודי הזה עשה חשבון. רגע, רגע, הוא לא יזכור שאני כבר קיבלתי. אני עכשיו עומד פה, עוד לא הלכתי לשם. הוא הלך שלושה צעדים אחורה, חזר לתור. חביא את הלחמניה בתוך הג'קט, החזר הגרמני, נתן לו עוד לחמניה. אז עכשיו יש לו שתיים, אתם יודעים, לחמניה זה כמו לקבל וילה בסביון, במצב שהם היו, כן? לא, זה מדובר פה, זה במוצא שלל רב, כן? אז אחרי שהוא הלך, בא איזה אחד אליו, אומר לו, תשמע, אני ראיתי מה אתה עשית. עקפתי אחריך. הוא אומר לו, אתה תשמע טוב, אתה תביא לי עכשיו את הלחמניה, אם לא, אני אלשין עליך, יארגו אותך עכשיו פה במקום. הרוסי גוי אמר לו את זה, גם עמד שם בתור. והוא לא היה מוכן לתת לו את לחמניה. מה, עד שקיבלתי סוף סוף לחמניה, אחרי שנים, חמש שנים, סוף סוף קיבלתי לחמניה טריה, אתה עוד רוצה לקחת לי את זה? הוא היה שומר על הלחמניות, והרוסי התחיל להרביץ לו על גרופים, בעיטות, פוצץ אותו וזה. עכשיו, הוא מרוב שהוא היה חזק, הגורילה, גנב לו את הלחמניות. ובינתיים היהודי המסכן הזה איבד את ההכרה. איבד את ההכרה. הוא שכב ככה, איבד את ההכרה לכמה שעות. כבר עד הבוקר. בבוקר הוא התעורר, הוא רואה 1,000 אנשים שאכלו את הלחמניות, כולם שוכבים מתים. נראילו אותם, אמרו, נראילו אותם ביום האחרון, כי כבר אין עכשיו לראות עליהם וזה. כי אוכלו את הלחמניות, וזאת אומרת, השתי לחמניות האלה שהוא לקח, על ודאי היו הורגות אותו. עכשיו המסכן הזה קיבל אגרופים, שכב ככה, חושב, מה השם, מה אתה עושה לי? חמש שנים אני סובל פה סוף סוף, כי נתת לי לחמניה, גם זה אתה לוקח לי? בסופו של דבר, מה יצא הרוסי שגנב לו את הלחמניות עם אגרופים? זה היה מוות שלו. הבנתם? המציאות, רבותיי, המציאות שלנו בעולם, לא לקחת שום דבר בכוח, להסתפק במה ששלך, לא לקחת של אחרים. עוד פעם אני אומר, לחיות עם הרבה אנשים במקום זה קשה, זה לא קל. כי כל אחד יש לו את הקריזות שלו ואת המצב הרוח שלו ודברים שמעיקים עליו, ולא כל אחד נקי 100% ולא כל אחד מקפיד ברעש וכל מיני דברים כאלו. וממילא הרבה אנשים אין להם סבלנות. פעם בא אליי איזה אחד, אומר לי, אני שונא את הבן אדם הזה, בחור ישיבה, שונא אותו. אמרתי לו, מה, אתה לא יודע שאסור לשנוא בן אדם? מה? איך אתה שונא אותו? הוא אומר, אני ביקשתי ממנו כבר פעמיים לא לשבת לי על המיטה, אני לא אוהב שיושבים לי על המיטה. הוא נכנס אליי לחדר, הוא חבר שלה, של זה שישן איתי בחדר. הוא בא אליו, אז הוא יושב לי על המיטה, על הסדין שלי, ואז אני בא, אני צריך לסדר את הסדין. אז אמרתי לו, תשמע, זה לא סוף העולם, יושב לך על המיטה. לא, אני שונא שיושבים לי על המיטה. אז אני אמרתי לו, תגיד, אני אשאל לך שאלה, אתה לא יושבת על מיטה של אף אחד? בישיבה אתה לא יושב? הוא אומר, אני כל הזמן יושב. אני הולך לחדר שלה, הוא יושב על המיטה, הולך לשם שלה. אמרתי לו, נו, אז מה אתה שונא אותו על מה שאתה בעצמך עושה? אז כתוב, אין אדם רואה נגעה עצמו. אני אשאל לכם שאלה, הפסוק הזה זה נכון, המשפט הזה? אין האדם רואה נגעי עצמו, זה נכון או לא נכון? מה, האדם לא יודע שהוא קריזיונר? האדם יודע שהוא קריזיונר או לא? יש איזה עצבני אחד, הוא אמר לאשתו, ערב שבת, אני מדליק את הוינטלטור, אני מכוון את זה על הקורסה שלי, תיזהרי בטעות לא ללחוץ על הכפתור שהוינטלטור לא יזוז ימין ושמאל. אני הולך עכשיו לבית הכנסת, אני חוזר שהוינטלטור יעמוד על הכיסא. שמעת?
כן, כן, כן. אחרי שעתיים הוא חוזר, שומו שמיים. היא לא שמעה בקולו, הוינטולטור מסתובב, כבר מוכן ככה לחנוק אותה. מתחיל לצרוח, אמרתי לך, לא נזיז. היא אומר, אני נשבעת לך, אני לא הזזתי. אז איך הוינטולטור מסתובב? מה אני אעשה? מהרגע שאתה יצאת, הוא מחפש אותך כבר שעתיים. הבנתם? קריזיונר, צועק, משתולל. אז המציאות, עוד פעם, המציאות, יש כזה מאמר, אין אדם רואה נגעי עצמו, זה נכון או לא נכון? אני אומר, זה ודאי לא נכון. אדם יודע אם הוא עצבני, אדם יודע שהוא עצלן, אדם יודע שהוא לא כל כך מבריק בלימודים, אדם יודע שהוא לא מתרחץ. הוא יודע מה, הוא לא מריח את עצמו. הוא מריח, אף שלא עובד, אבל אין, הוא עצלן, לא רוצה להתרחץ. כולו שומני, כולו, כל הגוף שלו מלא פצעים, בגלל שהוא לא מקפיד על היגיינה, הוא לא נקי. פעם בא לי איזה אחד מקנדה, הוא אומר לי, אני עומד להתגרש, לא הצליח, ויש לו ילד קטן. אמרתי לו, למה אתה כזה בן אדם טוב? בן אדם מלאך, בעל חסד, צדיק, ביישן, בעל תשובה. אמרתי לו, למה? מה כבר אתה אחד כמוך יכול לעשות לאשתך שהיא רוצה להתגרש? הוא אומר, אני לא יודע מה להגיד לך, אין לי תשובה לשאלה. ועכשיו תוכל שאני מדבר איתו, אני מריח ממנו ריח נוראי, ואני מסתכל על שערות שלו, אני רואה כאילו שפכו לו שמן מבקבוק על הראש. לפחות שבוע הוא לא התרחץ. ואני גם מריח ריח לא טוב מהחניכיים שלו, זאת אומרת, זה בן אדם שכנראה הוא לא מבין מה זה, כמה זה חשוב לא לעשות חילול השם. אמרתי עכשיו, מה אני אעשה? איך אומרים? אוי לי אם אומר, אוי לי אם לא אומר. אם אני לא אגיד, הבן אדם יתגרש. בטוח שזו הסיבה שהיא רוצה להתגרש ממנו. אין פה שאלה בכלל. איזו אישה יכולה לחיות עם כזה תנאים, שבן אדם לא מתרחץ, כולו מסריח מזיעה, חניכיים שלו יוצא מהם ריח נורא, והשיער שלו כולו משומן כזה, מגיעיל את הבן אדם. מצד שני, אם אני אגיד לו, אני עלול לפגוע בו, כי הוא בן אדם מאוד רגיש. אמרתי, אין ברירה, אני חייב לקפוץ למים. אני אנסה להגיד לו את זה כמה שיותר בעדינות. הסברתי לו לאט לאט בעדינות, כמה זה חשוב, הראיתי לו, אסור לצאת עם קטם לרחוב, חייב מיטה, כל מיני דברים. אמרתי לו, תשמע, בעולם שלנו זה לא כל כך מעניין, אבל אצל אנשים זה חשוב מאוד, זה לא פשוט. תשמע, תקפיא טוב, מהיום והלאה, כל יום תצחצח טוב טוב את השיניים, תצחצח את החניכיים, תבדוק שאין לך כל מיני שאריות של אוכל, תחפוף את הראש כל פעם שאתה מתרחץ, כל יום. תקפיא טוב, לסבן את הגוף טוב, תשמור על ההיגיינה שלך, תראה איך הכל יסתדר לך. לא עברו שבועיים, כל הבעיות שלו בניסויים נעלמו כלא היו. תראו על דבר אחד כזה, בן אדם היה משלם בכל החיים שלו על הדבר הזה. על חוסר ניקיון, ועוד במיוחד פה שיש כל כך הרבה לחות. בן אדם רק יצא מהמקלחת, הולך 100 מטר כולו מים. אין לך ברירה, אתה חייב כל יום להתרחץ, חייב. ולא על זה, יש אנשים מתרחצים, אבל לא מחליפים את הבגדים. אבל הבגדים מלאים בזיעה, מה? אז מה עכשיו הועיל שהתרחצת? אבל כל אדם, אתה עולה לאוטובוס ומריח אותך. תראו מה הולך בה, תראו מה הולך אנשים שמגיבים. אחד הטענות הכי קשות נגד החרדים, מה הם טוענים נגדנו? מסריחים. מבחינת ריח. ככה כולם טוענים. למה יצא לנו כזה שם? כי מספיק ש5% מתוכנו לא שומרים על ניקיון והיגיינה, שרפו את כל 100%. ככה זה העולם. מספיק שזה עדה מסוימת, 5% מהם קריזיונרים ועושים בושות, פסלו את כולם. מספיק שזה עדה אחת, יש קצת קמצנים שם, פסלו את כולם. כל עדה והמגרעות שלה מהמקום שהם באו, כן? פסלו את כולם. זה נקרא חילול השם, מה אתה רוצה? שניים, שלושה עושים שם רע. פעם אמר לי זה אחד, אמר לי, אתה יודע, אני אמרתי לו, תראה מה זה, כל דבר הכי קטן שהחרדים עושים, ישר בדף הראשי של העיתון החילוני. על דבר כזה, אם היה חילוני, בכלל לא היו חושבים לשים את זה בעיתון. תראה, החרדים גנב $100, יאללה, שמים אותו בעיתון הראשי עם תמונה כבר. מה, את מי זה מעניין עכשיו? הוא אמר לי, משפט חכם, אומר לי, אם לא ישימו אותנו בעיתון, ביום שיפסיקו לשים אותנו בעיתונים, סימן שנסגר עלינו הגולל, שאנחנו עבודים.
אמרתי לו, מה שייך? אומר לי, בוא אני אסביר לך. האנשים האלה שעורכים את העיתונים החילוניים, זה אנשים רשעים, שונאי דת. הם, המטרה שלהם להבאיש את ריחו של הציבור החרדי בעיני העם, כדי להפחיד אותם, תיזהרו לא להיות כמותם, כן? זה המטרה, להרחיד. כמובן שהשטן הוא מנצח על כל המלאכה מלמעלה וכו'. אז הוא אומר לי, תראה, כשחרדי עושה משהו לא בסדר, הם מיד שמים את זה בעיתון הראשי. למה? לך בתור חרדי, שאתה בא מטיף לנו מוסר, שאתם הצדיקים ואנחנו הרשעים, לך אין רשות לעשות כזה דבר, אפילו לא לגנוב מטבע. כל פעם שתעשה, זה חמור מאוד, כי אתה מתיימר להיות צדיק, שמים אותך בעיתון דף ראשי. ביום שיפסיקו להתרגש שחרדים עושים דברים לא בסדר, סימן שאפילו החילונים יגידו, אנחנו והם, זה נבלה, זה טריפה. אין יותר מה להתרגש, נשים אותם בעיתון. כי כבר ברור לנו שהם לא יותר טובים מאיתנו בכלום. כל עוד הם שמים אותנו בעיתון, סימן שהם מודים, אתם יותר טובים מאיתנו, לכם אסור לזייף. הבנתם? היה לי פעם איזה תלמיד, לפני שהוא חזר בתשובה, הוא היה עובד בחנות של וידאו של תועבה במנהטן. והבן אדם הזה בריון, נראה כמו קוזק, ככה בריון, אתה מקבל ממנו איזה מכה בטעות, שבועיים הצלעות שלך עקומות, מרוב שהוא בריון. אז הוא סיפר לי מעשה שהוא היה עובד שם, נראה כמו גוי גמור. יום אחד נכנס לשם איזה חסיד מברוקלין, והחסיד הזה נכנס, שהחסיד לא יודע שהוא יהודי, אין לו כיפה, נראה כמו קוזק. החסיד נכנס לחנות ואומר לו, מה אני יכול לקנות וזה, ועכשיו הוא חילוני אמנם, ישראלי, אבל הלב שלו מבפנים נשרף. שהוא רואה עכשיו אחד עם זקן, פירות, כובע, נכנס לכזה מקום של תועבה, הלב שלו נשרף. אז הוא אמר לו, יש בפנים דברים מיוחדים שפה אין, בוא אני אראה לך. הכניס אותו בפנים, תפס אותו ככה מהצוואר, הרים אותו באוויר, רוב שהוא חזק, הדביק אותו נקיר, אומר לו, יא כלב מנוול, אתה רוצה שאני אקרוט לך עכשיו את הראש? אני אהרוג אותך. יאו, כזה עדין, כזה נבח כזה. מה קרה? אבוז מרסטר, וואלה, מה? הוא אומר, אני תכף ארצח אותך, אני מביא את הסכין, אני חותך אותך לחתיכות. אז הוא אומר לו, מה? הוא לא מבין עליי שזה יהודי, תבין. אתה לא מתבייש להיכנס לפה ככה עם הזקן והפאות, לבייש את העם היהודי פה, תראה איך הם מסתכלים עליך כל אלה, הגויים. הוא אומר לו, אבל גם אתה גוי, מה? אנטי חרדים יודעים כולם בעל פה. כולם יודעים את הרמב״ם הזה. למה? יש להם אג'נדה. לצייר את החרדים כפרזיטים, לוקחים כסף, כן? רק מה, לפני 800 שנה בתקופת הרמב״ם, לא היה שום בעיה לעבוד וללמוד. גם מה, איזה דרישות כבר היה, מה? מה הבן אדם היה צריך? היה לו איזה בקטה, חשמל לא היה, ביטוחים לא היה, מכוניות לא היה, דלק לא היה, לא היה תנורים, לא היה שום דבר, תיקונים, מה היה? אדם היה תופר לעצמו מהכבשים, מהצמר איזה שכמיה כזאת, ולילדים שלו, ונעליים היו עושים מהאורות של הבעלי חיים. הכל היה חקלאות, היה לך מלפפונים, עגבניות, הכל, כל אחד היה לו גינה, היה לו חלב חופשי, חינם, תרנגולים, ביצים, לחם מהחיטה היו עושים, היה להם חמור. אני שהייתי ילד, פה בשכונת התקווה לתימנים, היה חמור עם אבן. היה להם שריחיים, כמו בימי הגמרא. היה חמור, קשור לריחיים, היו עושים סחוג באבנים האלה, אני זוכר את זה. הייתי ילד, הייתי בא, היינו הולכים לחבר של אבא שלי, אמא שלו הייתה תימניה קשישה, היה להם איזה עץ לימונים, היה להם עץ פלפלים חריפים. לא כותבים את הפלפלים חריפים, שמים את זה שם, החמור מרבית סיבוב, הכל נטחן. מה היה, מיקסרים כמו של היום, תקנה $300, $500. החיים היו פעם פשוטים. אז בן אדם היה הולך עובד שעה, שעתיים, מתקן איזה זוג נעליים, יש לו כבר לחיות לכל היום. היום בן אדם יעבוד חודשיים בחודש, לא מספיק לחיות. מתי ילמד? ועוד תוסיף על כל הפריצות וכל מה שהולך ברחובות היום. בקיצור, מי שרוצה להיות בן תורה לא יכול לעבוד דקה היום. זה פיקוח נפש. בכלל יש קושייה נוראית. בן אדם עכשיו בניו יורק, הוא צריך ללכת לעבוד במנהטן. סדום ועמורה זה 100 שערים לעומת מנהטן. אתם יודעים מה הולך שם בקיץ? זה כמו ללכת לעבוד בחוף הים. אתה נכנס למשרד, ממש כאילו אתה עובד בחוף הים. תחשוב, עכשיו אתה בים, באים כולכם אנשים בגיל ים, גויים, גויות, בתוך המשרד שלך. אפשר ללכת לעבוד? זה העבודה. לא תעבוד, תמות ברעב כביכול.
חרדים הולכים לעבוד שם. צריך לראות, מסתובבים בנתן, מוכרים יעלומים, מה הולך שם ברחובות. יום אחד אתה מסתובב שם, 70 שנה של לימוד תורה קדושה ירד. זה לא יאומן. גם פה לא חסר, כן. מציאות אשריכם, באמת אשריכם, שלומדים פה גם בבין הזמנים, אבל אלול צריכים לעלות מדרגה, מה שלא יהיה. מה שאפשר להשיג באלול ביום, לפעמים לוקח שבועות אם לא חודשים. ולא לשכוח שהדבר הכי חשוב שעליו אין מחילה, זה לבקש מחילה מהחברים, ולא כמו רובוטים, יאללה מחול מחול מחול, לא, לוודא שהבן אדם באמת מוחל. כי מה הראיה? כל בן אדם אומר כל יום הרי אני מוחל וסולח, ו-60 שנה מאחל לחברו למות יום יום. מה, הוא לא אומר כל יום הרי אני מוחל וסולח? איזה מוחל וסולח? הוא רואה אותו אחרי חודשיים. חודשיים אמרת הרי אני מוחל וסולח, אחרי חודשיים ראה אותו ברחוב, אומר לאשתו, הנה הנבל הזה, מחשימו, הייתי הורג אותו עכשיו. אז רואים שזה הכל שקר, כל המחילות האלה, סתם דיבורים באלמה. אז לכן צריכים באמת לרצות, גם שבל שלם גם, אם היה נזקים, ודאי. לגמור עם זה, שלא יהיה לך אויבים פה, למה אם אתה מגיע, עם קופת שרצים בן אדם וחברו ביום הדין, לא נמחל. ויש גם דעות בהלכה שמי שלא ריצה את חברו ולא נמחל לו על בן אדם לחברו, גם בן אדם למקום לא מועיל לו. ברוך השם שזה לא נפסק ככה להלכה. אחרת בכלל לא היה לנו טעם בכלל לעשות שום דבר, כן. אז לך תחפש עכשיו את כולם. אבל לפחות את הצד הזה צריך להקפיד. במיוחד בישיבה שאתה חי עם אנשים, לשים על זה דגש. תודה רבה, ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.